אשריכם, אשריכם. ביי, ביי. סוג אחד? כן, תודה. כן, תודה. טוב, שבוע טוב. לא חסר על מה לדבר, לא? שאם היו עירים בטח בלילה, יש כאלה שגם היו רדומים. נהנתי עצמים כדי שלא יעירו אותי, אבל אני חושב שאתה יעיר. טוב. זה היה קצת המחור ככה, שבחור הייתי מעל. קצת מהניסים. עכשיו אני שמעתי, אני לא יודע, אני לא שומע חדשות, אבל עכשיו שמעתי ממישהו, מאות יירוטים וכאילו הם נכשלו איראנים. ככה עכשיו אמרו לי, אני לא שומע. כמה צריך להודות, כמה צריך להודות, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. כמה אנחנו צריכים להודות, תודה בורא עולם, תודה לך ריבון של עולם, לא לשכוח, עושה עמנו כל כך הרבה טובות. לא קשה למצוא את הטובות, אם אדם מתבונן ומסתכל, כמה צריך להודות לו? כמה צריך זה? כמה צריך להודות ריבונו של עולם? עיני השם שלא זז מארץ ישראל, מארץ הקודש, שזה כבר לא רק מעכשיו, זה כל הזמן, כמה חסדים וכמה טובות. אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו רק צריכים להודות לו. וצריך להודות, תדעו שההודעה יש לה כוח גדול, יש לה כוח עצום, יש לו כוח נשגב. זה לא סתם שאנחנו אומרים הלל. מה זה הלל? אסור להגיד סתם הלל. אתם יודעים את זה, מודעים, כן? כל מי שאומר סתם הלל, הרי הוא מחרף ומגדף, אומרת הגמרא. אסור, קברו לנו להגיד הלל, כי צריך לדעת ששבח של הלל והודעה זה דבר גדול. זה דבר עצום. ואם אדם אומר את זה בזמן שלא קברו, אז זה לא הודעה. ההודעה שקברו לנו זה הודעה. אתם מבינים מה שקורה פה? ולכן... לא קברו, אדם רוצה עכשיו לברך להגיד את הלל. נגיד מה שקרה אתמול בלילה, הוא רוצה עכשיו לברך להגיד את ההלל, אסור. אתה רוצה להגיד את התהילים של ההלל, בסדר, אל תברך. אל תגיד ההלל, אני אומר ההלל לכבוד, זה כאילו מחרף ומגדף. מה שקבעו לנו, לא להגיד על הסדר שהוא מתכוון להגיד ההלל. אם נגיד הוא הגיע לתהילים והגיע כמה דברים של ההלל, כן, אבל לא סתם אומרים ההלל. כן. כן. אם על יין אתם שרים הלל, אתם צריכים לגמור את התהילים, מה שהיה אתמול בלילה. לא טוב, לא טוב ליין דווקא, לא? הכל. המצות זה טוב. כן, אבל לא אומרים את ההלל על הסדר. לא אומרים עכשיו, הרי אומר הלל לכבוד הקדוש ברוך הוא. סתם לא אומרים. למה? כי השבח... הוא במקום מאוד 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 גבוה. אתם מבינים? ולכן צריך לדעת מתי להגיד אותו. לא סתם אומרים, תשימו לב טוב. אנחנו אומרים אותו ביום ראשון של פסח. מה עם שביעי של פסח? לא אומרים, מעשה ידיי טובעים בים, ואתם אומרים שירה? קודם כל יש פה כמה דברים, אבל אם נתבונן נקודה, אני אומר שכלית. לכאורה היה לנו נס גדול. נכון? קריעת ים סוף. אז נבעלו אלופי אדום, אלי מואב, יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען. היה נס אדיר, היה נס שהקדוש ברוך הוא שינה כביכול את הטבע וכולם ראו את זה. דרך אגב, לומדים מפה הלכות ריבית, גם חלק מרבותינו, כל הנותן, המלווה בריבית, כאילו כופר ביציאת מצרים. לכאורה, מה הקשר? אתם מבינים? אתם שואלים את השאלה? רבותינו אומרים, כל המלווה בריבית, יש מלווה ולווה, כל המלווה בריבית כאילו כופר ביציאת מצרים. מה הקשר ליציאת מצרים? אני מדבר עכשיו שכלית, מישהו יכול להגיד לי, לחשוב, להגיד לי, מה הקשר שרבותינו באו ואמרו, כל המלווה בריבית כאילו כופר ביציאת מצרים? אתם יודעים מה העניין? אדם שמלווה בריבית, הוא אומר לחברו, תשמע, מדאורייתא איזה ריבית תוצאה. יציאת מצרים, ואדם שלא מאמין ביציאת מצרים בלי להלוות בריבית, והוא לא מלווה בריבית. למה כל המלווה בריבית, המשוואה היא כופר ביציאת מצרים. אתם יודעים, הרי ריבית דאורייתא, מה זה ריבית מהתורה שהתורה אסרה? יש גם דרבנן. ריבית קצוצה, מה זאת אומרת? סגורה, חתומה. הוא נותן לו 1,000 שקלים, תן לי 1,200. קח 1,000, בשעת ההלוואה, תחזיר לי 1,200. בדיוק, זה איסור דאורייתא. זה איסור דאורייתא. אבל יש הרבה ענפים לריבית דרבנן, שזה גם אסור.
הלווית לאדם מישהו, המלווה אומר ללווה, תשמע, אני עשיתי לך טובה, נתתי לך 100,000 שקלים. אתה עובד בעירייה, תסדר לבת שלי עבודה שם. זה ריבית. זה ריבית? זה ריבית דרבנן, לא קצוצה. זה ריבית, מה? הוא עכשיו מחזיר לך טובה על זה. הוא רואה אותו ברחוב, המלווה היה עובר בחוף, שהיה רואה אותו הלווה, היה מסובב את הפנים. או, שלום. הוא רואה אותו, מה נשמע, מה שלומך, מה שלום הילדים, מה שלום הנכדים, מה שלום הנינים, מה שלום... זה בדברים. מה? הוא יוצא מגדרו שהוא רואה אותו. אתה יכול להגיד לו, על פי ההלכה, תזכה למצוות, אם אתה רגיל להגיד שלום, בוקר טוב, מה שלומך, אתה רגיל, אתה יכול להגיד גם לא, אין פה ריבית. תזכה למצוות, כותב הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, מצוות לא ליהנות ניתן. אבל כשאתה יוצא, נגיד, יש לו ברית מילה, אתה שם 200 שקל בברית, 400 שקלים, אתה מגיע לברית, נותן 1,500 שקל, זה לא ריבית? יאללה. ולשהו נתן לך הלוואה? זה בעיה, זה דברים שצריך לשים, לא דאורייתא, דרבנן. אז למה כל המלווה בריבית כאילו כופר ביציאת מצרים? כשאדם נותן ריבית, הוא אומר, קח 1,000, תחזרי ל-1,200, הוא מראה שכוחי ועוצם ידי. מינו, אני נותן כסף, אני מגלגל כסף, מחזיר, נתתי 1,000, יחזרי ל-1,200. זאת אומרת, שמה הוא אומר? זה אני. זה אני, זה לא משהו אחר. אז הוא כאילו כופר ביציאת מצרים, שאומר מה שהיה בציאת מצרים, הטבע, אני נותן כסף, החזרתי כסף, זה טבעי, הרווחתי, גלגלתי את הכסף. אז הוא כופר ביציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא שינה את הטבע. אתם מבינים? הקדוש ברוך הוא שינה את הטבע. אז הוא כופר בזה, למה? כי אתה אומר מה? אני נותן כסף, גלגלתי כסף. אז מה שהיה במצרים, מה אתה רוצה להגיד שזה, הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה, זה טבע? זה אלוקים עשה את זה. ולכן כל המלווה בריבית כאילו כופר ביציאת מצרים. אבל תשימו לב טוב. מה שאמרנו לפני כן, אדם שמודה, טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. ההודעה היא כל כך גדולה, ולא סתם רבותינו, הגמרא אומרת, כל אדם שרוצה להגיד הלל סתם, הוא לא יכול. היו ניסים כל כך גדולים אתמול בלילה, אדם רוצה להגיד הלל. לא, רבותינו קבעו להגיד הלל, תגיד הלל. לא קבעו, אל תגיד. באו גדולי הדור, עמדו והחליטו להגיד הלל. תגיד. דרך אגב, דיון גדול מאוד ביום העצמאות. לא על ההלל, על הברכה. לא על ההלל. על ההלל, יש לך המון רבנים שאומרים, רוב הרבנים כן להגיד הלל. אבל מה? האם זה מהווה הפסק בתפילה או לא מהווה הפסק? את ההלל אתה יכול להגיד לאחר מכן. למה לעשות הפסק בתקנת רבותינו? אתה יצאת ידי חובה לך תחילה אם אתה רוצה להגיד, בסוף התפילה. אז למה תעשה אותו באמצע התפילה? יכול להיות, כי זו תקנה שבאה לאחר מכן, אז יכול להיות שזה מהווה הפסק לגבי התפילה, לא לגבי ההלל. אתם שומעים מה שאני אומר? אדם רוצה להגיד הלל, הוא יכול להגיד. למה? כי הרבה מרבותינו כן אמרו. דרך אגב, יש רשימה של המון המון רבנים בזמן שהרב ניסים ועוד הרבה הרבה גדולי דור, שכן אמרו שצריך להגיד את ההלל. הרב עובדיה יוסף גם אמר שצריך, הוא חתום על זה דרך אגב, אני מדבר איתכם שזה היה מזמן שהוא היה צעיר, רק מה הוא כתב בשו"ת יביע? הוא אומר, הוא דן לגבי הפסק. האם זה מהווה הפסק בתפילה או לא מהווה הפסק? למה? כי יש לו כלל. אדם רוצה, תודה רבה, הרי מרן השולחן ערוך פסק כדעת הרמב״ם, אם אדם בפרט מברך ברכה שאינה צריכה או משהו כזה, אז יכול להיות שיש פה ספק ברכה לבטלה, זה איסור דאורייתא. אני לא מדבר על ההלל, אתה יכול להגיד את ההלל, זה תקנת רבותינו, הנה תקנו לנו. אני מדבר על הברכה. אתם מבינים על מה מדבר? אני מדבר, אני צד על הברכה, אני צד על הברכה. המברך ברכה שאינה צריכה. המברך, נגיד בשבת, הוא אומר, תשמע, אני רוצה לברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רגע, שנייה. הוא אומר, אני יוצא רגע החוץ, אני נכנס, מברך עוד פעם שהכל. רגע, מה עם ברכה שאינה צריכה? יש אומרים איסור דאורייתא. רגע, הוא יוצא בכוונה ונכנס. יש אומרים איסור דאורייתא, אולי מי אמר לך לעשות את זה? אתה רוצה להרבות בברכות? אל תעשה דברים שתצא ותיכנס. אתם מבינים? כאילו, כל הדיון הוא על הברכה. אני לא חושש מהלל, כי תקנו לנו רבותינו, האחרונים תקנו, היה נס גדול. אני דן על הברכה ועל הפסק, זה מה שאני דן. אתם מבינים את המשמעות פה? זאת אומרת, המשמעות פה זה על ההפסק, לא על ההלל. אבל פה קברו לנו. מי אמר שאני יכול להגיד הלל עכשיו?
על מה שקרה אתמול, האנס גדול, אז אולי אני אגיד הלל. לא, אתה לא יכול להגיד הלל. גדולי הדור קובעים לנו, תגיד הלל. לא קובעו, אל תגיד. כאילו מחרף ומגדל. למה? לא יברך. רגע, למה? מעשה ידיי טובעים בים, ואתם רוצים לומר, מה? שירה. מה זה השירה? זה הלל. רגע, אבל אני רוצה להבין, יש לך נס יותר גדול, שאנחנו מזכירים כל יום כמה וכמה פעמים את סיפור, את יציאת מצרים, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם לארץ מצרים להיות לכם, לכם, לא לאף אחד אחר, לא לאומות העולם, להיות לכם לאלוקים. אני השם אלוקיכם, אמת. אז אם כן, אנחנו מזכירים את זה כמה פעמים ביום, למה לא להגיד שירה? מה זה? איזה דבר היה? 50 ניסים על הים. הים נפתח, נקרא ל-12 שבילים. כל שבט נמצא בשביל שלו. 50 ניסים על הים, כותב רבי יעקב קולי. נכנסים בצד אחד ויוצאים בצד שני. למה לא תגיד הלל? מה הבעיה להגיד הלל? תגיד הלל הגדול, תשמח, הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס. מה זה מעשה ידיי טובעים בים ואתם רוצים לומר לפני שירה? תשמעו פשט. מה המצרים עשו לעם ישראל? עינו אותם. אבל מה הייתה הגזרה של פרעו? כל הבן הילוד, היהור התשליחו. בואו תשמעו מה רבותינו אומרים. הרי אני, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מעשה מידה כנגד מידה. נכון? אדם עשה טוב, מקבל טוב. עשה לא טוב, אז הוא, אם לא חוזר בתשובה, אז מבין לו, מידה כנגד מידה. כל מעשיי, כל פעולותיי, מידה כנגד מידה. אם כן, מעשה ידיי טובעים בים. מי זה מעשה ידיי? בלי, ישראל. גויים. לכאורה גויים. אבל תשמעו מה רבותינו, מעשה ידיי טובעים בים, המצרים הטביעו את בניי בים, זרקו אותם ליאור, ואתם רוצים להגיד שירה להרוג אותם, את המצרים, שישמעו שירה ממלאכי השרת וימותו, זה לא מידה כנגד מידה, אני צריך להטביע אותם בים. אתם מבינים את הפשט? הפשט חזק, הפוך על הפוך. זאת אומרת, מעשה ידיי טובעים בים, הרי המצרים מה עשו? הטביעו אותם, כל הבן הילוד, היהורת השליחו. זה הגזרה גם של כל הבת, אבל כל הבן... אה? כתבי השירת המלאכים? כן, למה? באותו רגע שמלאכי השרת השירו את השירה, המצרים כולם מתים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. מעשה ידיי זה עם ישראל, הטביעו אותם בים, זרקו אותם ליאור. אתם רוצים להגיד שירה, להרוג אותם במה? שימותו בשירה, שישמעו שירת המלאכים? בשום פנים ואופן. מעשה ידיי טובעים בים, מידה כנגד מידה, צריך להטביע אותם בים. אתם מבינים, זה בדיוק הפוך על הפוך. לכאורה, לפי מה שאתה אומר, זה בדיוק הפוך על הפוך. אבל למה? כי הכל מידה כנגד מידה. ההודעה יש לה כוח גדול, ההודעה יש לה כוח אדיר, אנחנו לא מבינים עד איפה זה מגיע. אבל תדעו לכם דבר אחד, איפה רבותינו תקנו, לא זזים מזה. כי הם ידעו בשורש, הם ידעו איפה העניינים האלו. יש לזה עניין גדול להודעה, שיהודים באים ביחד ומודים לבורא עולם על נס שנעשה. אין בעיה, רוצים להגיד אלף איש עכשיו, רוצים להגיד הלל. רגע, קבעו לנו רבותינו, בוא נסתכל מה גדולי הדור אומרים, אנחנו עושים. לא, אל תגיד. אבל למה אני רוצה להודות, נכון? אתה צריך להודות איפה שקבעו לנו. כי למה מחרף ומגדף? כי השירה, הזמרה, עולם הנגינה הוא עולם גבוה גבוה ממצאנו. ואדם שאומר במקום שלא צריך להגיד, הוא לא מקיע לנקודה הזאת הגבוהה איפה שיקנו רבותינו. כי זה עולם גבוה. אתם יודעים מי גילה את זה? רבנו הארי. תשמעו מה גילה רבנו הארי. בדורו של רבנו הארי היה צדיק יסוד עולם שהיה שר שירים והיו יונים באים לשמוע אותו. מי הוא היה? רבי שלמה בעל אחד דודי. תדעו לכם, רבותינו מספרים בצפת לפני כ-500 שנים שזה היה פלא. למה פלא? איך ייתכן שאדם שר ובעלי כנף באים לשמוע אדם ששר? וביום שבת יושב בגינה שלו ושר שירים וכל העצים מסביב יונים. באיזה צבע? לבן. העץ צבע לבן. באים יהודים וגויים לשמוע ולראות את הפלא הזה, איך בעלי כנף באים לשמוע בן אדם. והנה באחד הימים
אחד השבתות, הוא היה יושב עם בגד משי, הוא אחד מגדולי הדור. היה לו חם מאוד. מכיוון שהיה לו חם מאוד, מה הוא עשה? הרים קצת השרבולים. באותו רגע, כל היונים עפו. ישר מה עושים? הולכים לאורים ותומים של הדור. מי היה אורים ותומים של הדור? רבנו הארי, שנה ועשרה חודשים בצפת, הוא רץ לרבנו הארי. הוא מגיע לרבנו הארי לפני שהוא מתחיל לדבר, והוא אומר לו, רבי שלמה, היונים שראית בדמות יונים, אלה מלאכי השרת בכבודם ובעצמם, שכל שבת באים לשמוע, תדע שאתה משורש דוד מלכה משיחה, ותדע אני אגלה לך. באותו רגע שהרמת את השרבול, שמעתי בת קול. תשמעו מה אומר לו, מי שומע בת קול? סורו מהשולחן, סליחה, זה רבי ישראל נג'רה. סליחה, רבי ישראל נג'רה. סורו משולחנו של רבי ישראל נג'רה שמזלזל בשולחן שבת. טוב, לנו, היונים יבואו, לא יעופו אם נרים קצת השרבול. אבל זה רבי ישראל נג'רה. לנו, זה רבי ישראל נג'רה, זה לא אנחנו. בקיצור, תשמעו מה אומר לו רבנו הארי. רבי ישראל, תדע שנשמתך היא מהעולם הניגון. וכמו שהנביאים היו מתנבאים בנבואה, כך אתה מנבא בנגינה. נבואה בנגינה, שהיא גבוה גבוה. לכן קבל על עצמך לא לזלזל בשולחן שבת. ושבוע לאחר מכן הם חזרו וקיבל על עצמו. אתם מבינים מה זה? עולם הנגינה הוא עולם גבוה מאוד, שכמו שהנביאים היו מתנבאים, אז ממילא גם אדם ששר, שמנגן לכבוד בוראו, בפרט בשירי שבת, זה גמרא מפורשת מסכת מגילה. ויהי ביום השביעי כטוב לב המלך ביין. שואלת הגמרא, וכי רק ביום השביעי היה ליבו טוב ביין? עושה לך 180 יום סעודה. ואחר כך עוד 7 ימים גם של סעודה ומשתה. היה מביא שם את כל סוגי היין שהיו. הכי משובח שיש. כוסות משובחים. וכי רק ביום השביעי? והי ביום השביעי כטוב לב המלך ביין? רגע, מה עם שאר ימים? כך שואלת הגמרא. מה היית אומר רבי אברהם? ביום השביעי יום שבת. שעם ישראל ביום שבת מה עושים? שרים לכבוד הקדוש ברוך הוא, הולכים סעודה, שותים יין, אפילו יין טוב, ומה עושים? שרים שירים לכבוד בורא עולם. אבל הגויים מה עושים ביום השביעי? התחיל לשתות יין, אמר להביא את ושתי המלכה בכתר מלכות בלבד, ערומה לגמרי. רבותינו דורשים. רק בכתר מלכות. רבותינו, גמרא מפורשת. תראה הם שותים יין, חושבים על ניאוף. עם ישראל שותה יין, מה עושה? שר שירים, הולך לתפילה, הולך לשיעורי תורה. והיא ביום השביעי כטוב לב המלך ביין. תראה, זה בעצם מראה את הגנות של הגויים על מה שהם עושים שהם שותים יין. ותדעו, נתן יינות משובחים, מה הגמרא אומרת, איזה יין אתה רוצה? ליד כל אחד ואחד יש שומר ראש שלא ישתקר. למה שלא ישתקר? אתם יודעים למה? חשברוש אמר, מי שמשתקר תוציאו אותו החוצה, אל תיתנו להם להשתקר ליהודים. למה? אתם יודעים למה? אז מה אתה רוצה להגיד, נאור, שמה? תשמעו טוב, יפה מאוד. שידונו אותם בשמיים חס ושלום במזיד ולא בשוגג. אם אדם הוא שיקור, אי אפשר לדון אותו. תגיד לשיקור, בוא לבית לדין תורה, יכול לדון אותו? חתן, אתם יודעים שהרמ"א כתב באבן העזר כף א', אחינו אשכנזים נהגו להתענות ביום חופתם. אנחנו לא נהגנו בזה. אבל מה הטעם שהם נהגו? יש גם ספרדים שנהגו בזה. יש לזה טעם ויסוד, זה לא דבר פשוט. שהחתן לא ישתה יין לפני החופה. כי אם הוא שתה יין, וזה צריך להגיד להרבה חתנים, לא לתת להם לשתות יין לפני החופה, או כל החופה וקידושים בדיעבד, בדיעבד אחד גדול. שיקור יכול לבוא ולקנות? יכול לקדש? לא. לא יכול. ולכן, תראה מה זה, למה גזרו את העניין הזה, לפי מה שכותב הרמ"א. אנחנו לא נהגנו בזה, אבל יש לזה עניינים, תדעו, זה לא סתם.
אז השירה יש לו דבר גבוה, יש לו דבר עצום, דבר נשגב, ולכן אדם צריך להתבונן, הנה הימים האלו להתבונן, כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, נס כל כך גדול, מאות ירותים, ככה עכשיו שמעתי לפני שבאתי, איראן נכשלה, היא תיקשר ותקבל על זה בגדול עוד מעט, הקדוש ברוך הוא ישלם להם כמו שצריך, אל תדאגו, זה כותב רשב"י, כל מידת הדין הקדוש ברוך הוא ייתן להם, לא רק להם, אדום, מדי, כולם, יוון, שנראים חברים שלנו, רשב"י אומר, תדע, הקדוש ברוך הוא ישלם להם, שנראים טובים לעם ישראל, אלה הכי גרועים. זה יקים באו לשמור עלינו, על הכיסא, על הילדה. מי? מי? דמיה, צרפת, אני אומר, הזאבים באו לשמור על הכיסא. וואו, כן, לא יודע, אני לא שומע. זה שיתוף שלהם גם, מצרים, גם ירתה, ירדן ירתה. כן, טוב. השאלה, זה הגמרא בשבת למד ג' שהקדוש ברוך הוא יתגלה, תשמע טוב, תשמע טוב, זו שאלה טובה מה שאתה שואל, לכאורה, הנה עזרה לכבשה, נכון? אבל בואו תשמעו. רבי שמעון בר יוחאי, תראו הוא חותך את הדברים. תשמעו מה זה רשב"י. הגמרא אומרת שבת למד ג', תזכרו לג. ולג בעומר, שבת למד ג'. אומרת שם הגמרא, ישבו באותו בית, רבי יהודה, ורבי יהודה ברבי אלי התנא הקדוש, רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי. והיה איתם יהודה בן גרים. רבי יהודה שיבח את אותה אומה. תראה, בנו מחצאות, בנו קשרים, עשו בתי מלונות, עשו לנו חוף ליד הים, עניינים, דברים. זה מה שאמר רבי יהודה. רבי יוסי שתק, לא הוציא מילה, אומרת הגמרא. גמרא, זה לא מדרש, זה גמרא. רבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי, כל מידת הדין. איך אומרים הפרסים, הלמוף אתה חושב, בחינם עשו? בנו, למה בנו קשרים? לקחת מכס, לעשות כסף עלינו. מה אתה חושב, בונים בתי מלון, למה הם עושים את זה? יש להם אינטרסים. היה איתם יהודה בן גרים ונשמע למלכות. רש"י מדייק, לא הוא סיפר למלכות, אלא הוא סיפר בבית הוריו, והוריו סיפרו למלכות. מה יצא הגזירה? יהודה שאילה התעלה, יוסי ששתה כגלה, 10 שנים, שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי, יהרג. אז זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי מגלה שהרבה פעמים העזרה זה אינטרס אחד גדול. יש חסידי אומות העולם, ודאי, אנחנו לא מדברים על זה, וזה דבר עצום. אבל רשב"י ורבותינו אומרים, תדע, ממי שצריך הכי הרבה פחד, אלה שנראים חברים של הכבשה. מהם צריך לפחד. כי הם הכי קל להם להתהפך. וזה צריך לדעת, זה גמרא. הנה, אתה רואה מה הם עשו. הרומאים, רבי יהודה מצד אחד, תראה זה, איזה קיצוני. רבי יהודה שאילה התעלה, ראש המדברים, כל מקום שעם ישראל, התנאים הקדושים, צריכים לפתוח בלימוד תורה. מי פותח בלימוד תורה? לא משנה איזה תנא נמצא שם, רבי יהודה ברבי אלי, התנא הקדוש, הוא פותח בדברי תורה. יהודה שאילה זה רבי יהודה, הוא יתעלה, הוא יפתח בדברי תורה. מצד שני, תראה את הקצה השני, רבי שמעון שגינה יהרג. איפה? למה ככה? תראה זה קיצוני. ולכן צריך לדעת, ודאי שיש חסידי אומות העולם, אבל צריך לדעת, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. תראה מה זה שמיעה שאדם שומע. אדם אומר, תראה, אנחנו נמצאים במצב לא פשוט. ממה צריך לחזור בתשובה? אני רוצה להתקרב לשם. למה? במה? לא חסר במה. אבל בואו תשמעו. הדיבור זה יסוד, היסוד, היסוד של היהודי. זה הכי קשה. אתם יודעים שהחפץ חיים הוציא את ספרו, אמרו לו, רבנו, אי אפשר לדבר עכשיו. אמר להם, ההפך, עכשיו אתם יכולים לדבר. עכשיו אתם יכולים לדבר. עכשיו. אבל לא כל דיבור. היה פעם אחת איזה מישהו שהגיע להלוויה, לא עליכם, והוא בכה שם, על הקבר, הוא בוכה, מחו לך, מחו לך, מחו לך, בוכה עם דמעות, מחו לך, 9 פעמים, מחו לך, מחו לך, מחו לך. ראה אותו איזה מישהו, אומר לו, כמה כסף הוא חייב לך? כמה הלוואה נתת לו? הוא אומר, לא, לא, לא הלוואה, מחו לך, מחו לך. מה הוא עשה לך? מחו לך. לקח לו, מה הוא עשה לך? אמר, לא, הוא סך הכל היה השטחן שלי. אתם מבינים? אז צריך לדעת על מה להוציא את הדיבור, על לא את כל דבר אתה יכול להוציא את הדיבור. אבל בואו תשמעו מה זה דיבור, בואו תשמעו.
מה זה שמיעה? איפה כתוב שמיעה בתורה? בתורה. פסוק מפורש. שמע ישראל, עוד פסוק שמישהו שמע. וישמע יתרו, יפה. עוד מקום אני רוצה. אנחנו שומעים את הקולות. יפה, עוד מקום. אני מדבר על דמות מסוימת בעם ישראל ששמע. כמו וישמע יתרו, אני מדבר בתורה, לא בנביאים. אתם רוצים לדעת איפה? יפה מאוד. וישמע משה. על מי זה כתוב? איפה זה היה? וישמע משה, ויפול על פניו. קורח מגיע, מטיח במשה דברים קשים. מטיח במשה דברים שאי אפשר לשמוע. וזה לא אמת. התורה מדגישה לנו נקודה פה מאוד חשובה. וישמע משה. משה לא עוצר אותו באמצע. משה שומע. יכול לעצור אותו. רגע, תעצור, שקר. וישמע משה. קורח סיים להטיח במשה דברים קשים ולא אמיתיים. מה עושה משה? ויפול על פניו. יש שיהיה כתוב, ויפול משה על פניו. למה כתוב וישמע משה? להגיד לנו, משה רבנו הרועה הנאמן שומע. זה לא אמת. קורח מטיח בו דברים קשים ביותר. אבל וישמע משה. משה שומע. ויפול על פניו. לשמוע את השני. הוא יושב לידה, הוא יושב פה, יושבת פה, הוא שולח לה הודעה. יושב ליד אשתו, שולח לה הודעה. חושב שאני צוחק? אני ראיתי את זה. לא, אני לא מכיר את זה, אבל שמעתי ככה וככה. היא אומרת לו בסדר. אתם מבינים? רגע, הוא לידה, דבר איתה, אשתך, שולח לה הודעה. היא לידו. איפה התקשורת? איפה השמיעה? לשמוע את השני. לא, הוא נעול, הוא לא שומע את השני. התורה באה מדגישה. אין דעות, הדעות שלנו לא שוות. הדעות שלנו שונות. אבל תשמע את השני, אל תקבל, בסדר, אבל תשמע אותו. יש דברים שאתה לא צריך לקבל אותם, אתה לא יכול לקבל אותם. אבל תשמע אותו. וישמע משה, מה הוא שומע משה? דברים קשים. דברים איומים. מה עושה משה רבנו? וישמע משה ויפול על פניו. קודם כל תשמע, זה מה שהתורה באה ללמד אותנו. יש דוגמה נוספת. תראו מה זה שאדם שומע, שאדם מתבונן. שמע ישראל, הכוונה היא, מה זה שמע ישראל? קבל, וישמע ישראל. כתוב בתורה גם, עוד שמיעה. על מה כתוב וישמע ישראל? לא שמע, אלא וישמע ישראל. מה? מי שמע? יעקב, מה הוא שמע? אני לא מדבר על פסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כתוב בתורה וישמע משה, נכון? כמו שכתוב וישמע יתרו. כתוב גם וישמע ישראל. יפה מאוד. התורה מדגישה לנו שוב, לא רק וישמע משה ויפול על פניו, משה כוח מטיח בו דברים קשים. הוא שומע וישמע משה, אחרי שכוח סיים ויפול על פניו. הוא לא עצר אותו באמצע. וישמע ישראל. מה זה וישמע ישראל? הבין ישראל. יעקב אבינו הבין מה שעשה ראובן שבלבל יצועי אביו. הוא עשה ראובן מצווה מדאורייתא. וישמע ישראל. לא ניכנס כרגע לזה מה מצווה מדאורייתא, אבל וישמע ישראל, ישמוע את השני. בתורה כתוב על יהודה, תמר, הרי היא נשואה לבנו של יהודה, לער. הוא עשה רע בעיני השם, וימת אותו השם. תמר מספרת ליהודה למה המית אותו השם? לא. מה עושה יהודה? נותן לה את מי? את עונן. וגם הוא היה רע בעיני השם, התורה כותבת. מה עושה השם? גם אותו ממית, וימת גם אותו. בואו תשמע, זה לא, אין פה פיקוח. הוא המעשה ש... הבן אדם הכניס יד לתוך החשמל. קרה לו משהו, קיבל זרם וניצל. הוא יכול לבוא בטענה לחברת חשמל? לא. אדוני, יש הוראות?
יש הוראות? תלך לפי ההוראות. יש הוראות יצרן, תלך לפי ההוראות, אתה לא יכול לבוא בטענה. תשמע טוב. מה עושה יהודה? רואה שבניו נפטרו, הוא אומר לתמר, לחכות, להמתין עד שיגדל שלה, הבן השלישי. הוא נותן לה את שלה? לא. בתסר, בגדי אלמנותה התורה כותבת, היא יושבת בפתח דרכים. היא יודעת שיהודה צריך לעבור שמה, מקדש אותה בחותמת ובפתילים, בא עליה ומי נולד? פרץ. נביאים ומלאכים היו לה תאומים בבטנת, מלאכים ונביאים יצאו ממנה. כתוב בתורה, ויקים שלוש חודשים ויוגד ליהודה לאמור. הנה זנתה תמר קלתך וגם הנה הרה לזנונים. ויומר יהודה, פסק, פוסק גדול הדור, הוציאוה ותשרף. מי פוסק לשרפה? גדול הדור, יהודה. התורה מדגישה, היא מוצאת. לוקחים אותה לשרפה. היא אומרת ממי היא מעוברת? אתם יודעים מי יש לה בבטן? מלך המשיח. אברהם מוליד את יצחק, יצחק את יעקב, יעקב את יהודה. מיהודה ותמר יוצא פרץ, מפרץ יוצא חצרון, רם, עמינדב, נחשון, סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד, שלמה. מלכות בית דוד יוצאת ממנו. מהעיבור הזה. מלך המשיח נכנס בתמר. מיהודה. חייב לבוא, אין ברח, זה נפל, לא יחזיק מעמד, הנשמה הזאת לא תחזיק מעמד, תשמעו טוב, אותו דבר מבני יתרו, בנות יתרו, אותו דבר, תשמעו טוב, זה שיעור שלם, זה לא הזמן שלנו, אבל תשמעו טוב, זה עניין מה זה נפל, שיעור מה זה נפל, שצריך להבין נפל ברוחני, מה זה, כשהנשמה הזאת שמשיח לא יכולה להחזיק מעמד, אם זה לא בא במציאות כזאת, אבל תשמעו טוב. והיקים שלוש חודשים, עובר שלושה חודשים, יהודה מגלים לו, תמר קלתך היא הרה, וגם הנה הרה לזנונים. ויומר יהודה הוציאוה ותשרף, היא מוצאת, לוקחים אותה לשריפה. גמרא נונחת בבבא מציע, עמוד ב', היא מוצאת לשריפה, הגמרא דורשת מה שכתוב בתורה. מה היא עושה? נותנת לתליין את החותמת והפתילים. לאלה אשר לו, אני הרע. תשלח לו את זה, תגיד לו, הוא יודע על מה מדובר. היא אומרת לו משהו על יהודה? היא לא מגלה. היא לא מגלה. תבינו מה זה. כאן הגמרא דורשת. נוח לו לאדם שישליך עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. אתם מבינים מה זה רבותינו? מה זה קדושה של תמר? למה היא זכתה שיצאו ממנה מלך המשיח? נביאים ומלאכים ממנה יצאו, למה? זה לא סתם. היא מוצאת, היא שולחת לו. יהודה מקבל, אומר לו, תליין, תשמע, היא אומרת, לאלה אשר לא אני הרע. מאלה, הדברים האלו, הוא לא יודע על מה מדובר. אתם חושבים שהיה קל ליהודה להגיד צדקה ממני, רבי יעקב קולי נותן שם שיחה שלמה, הוא מסגיר ואומר, איזה חילול השם, כל העיתונות, כל העניינים, כל המודעות ברחובות, תמר מעוברת מיהודה גדול הדור. איזה פדיחה, אה? תשמעו טוב. יהודה, מה אומר? שתי מילים. צדקה ממני. היא צודקת, אל תצאו אותה לשריפה, ממני. אני השם, אני לוקח את האחריות. מה זה צדקה ממני? ממני, אני. ממני יצא הדבר, אני לוקח אחריות על זה. אתם יודעים, בואו תשמעו חידוש, אני לא יודע אם שמעתם אותו. אתם יודעים שהשבטים באו לראות את יהודה אחרי המעשה של צדקה ממני? הידעתם את זה? לא. השבטים התאספו ובאו ליהודה. למה? כי אתם יודעים שהם הורידו אותו מגדולתו, רש"י כותב, במכירת יוסף. אתה נתת את העצה, נכון? הורידו אותו מגדולתו. באו לראות אותו, למה באו לראות אותו? הם ידעו בשורש, המלכות חזרה אליו. למה המלכות חזרה אליו? מלך צריך שיהיה לו אחריות. כל מי שיש לו אחריות, הוא מודה על האמת ואומר, טעיתי, הוא מצד המלכות. קשה לומר, טעיתי. תחשוב, בן אדם עומד מול, יש לו 100 עובדים, 200 עובדים, ואומר, טעיתי. קשה, נכון? בבית לעמוד ולהגיד, טעיתי, גם לילד קטן. מול האישה, להגיד, טעיתי, לא להתבייש. זה צד של מלכות.
רבותינו אומרים זה בדיוק הפוך. חושב, לא, אני, מה, אני מוריד מהכבוד שלי. רבותינו אומרים זה בדיוק הפוך. שהוא אומר, טעיתי, הפוך על הפוך, מכבדים אותו יותר ולומדים ממנו להודות על האמת. הוא מודה ועוזב, ירוחם. אותו דבר דוד מלכה משיחה. למה השבטים באו לראות אותו? יופי. אתה יודע מה הם קיבלו? רגע, אתה יודע מה הם קיבלו בנבואה? שעם ישראל יקראו יהודים על שם יהודה. הם באו לראות אותו. לא לוויים, לא שמעונים, לא ראובנים, אלא יהודים. למה? על שם ההודעה. זה בנבואה. אם היו גדולי הנביאים שהיו בדורות, זה היה השבטים הקדושים. יש יותר מהם מגדולי הנבואה שהייתה. ותראה איך אנחנו קריאים יהודים בגלל שיהודה הודה. וזה דבר גדול. אותו דבר אנחנו מומצים. נתן הנביא עליו השלום. הוא מגיע לדוד המלך, דוד מלכה משיחה. ונוטה לו שם המשל לכבשת הרש. היה אדם עשיר, בא לאכול אצל עני, העשיר היה לו הרבה צאן והרבה בקר, ועני היה לו כבשה אחת. העשיר היה רעב, הזמין אורחים, הרק את הכבשה של העני, שחט אותה והביא אותה לאורחים. דוד שומע, סיים נתן הנביא, דוד חורץ את הדין, בן מוות האיש ההוא. אתם יודעים מה עושה נתן הנביא? מי חיה בכבוד מי? המלך בכבוד הנביא או הנביא בכבוד המלך? הנביא בכבוד המלך. נתן הנביא נכנס, דוד המלך לא צריך לקום בשבילו מבחינה הלכתית. למה? כי דוד יותר חשוב, הוא המלך. אלא אם כן נכנס כהן גדול, אז דוד המלך חי בכבודו. מי? בגדול? כן. שמעו טוב. נתן הנביא אומר לו משפט, שלוש מילים. אתה הוא האיש. ומסתובב ובא ללכת. זאת אומרת, הוא כועס על דוד המלך. דוד המלך יכול לבוא להגיד משפט אחד, המשל לא דומה לנמשל. זה לא דומה. לא נגע ולא פגע. דוד לא אומר את זה. חטאתי. מה אומר? מתחיל לבכות, יורד לו דמעות, חטאתי לשם. מסתובב נתן הנביא ואומר לו, גם השם הביא חטאתך לא תמות. מה זה הודעה? בלי פלפולים. תשמע, לא ידעתי. אם הייתי יודע, זה לא בדיוק ככה. חטאתי לשם. באותו רגע, הנה המלוכה אצל דוד, מלכה משיחה חוזרת. המלכות חוזרת. מלך חייב שיהיה לו אחריות. אם אין לו אחריות, כל אדם שיש לו אחריות הוא מצד המלוכה, הוא מצד המלכות. אדם צריך לקחת אחריות. אני אצלך בשעה 4, למה התכוון המשורר? 4 ביולי או 4 באוגוסט? איזה 4? איזה 4? למה הוא התכוון? אמרת משהו, תעמוד במילה שלך. אמרת משהו, תעמוד במילה. אנחנו אומרים כל יום, השם שפתי, תפתח, נכון? למה אומרים את זה? למה אומרים השם שפתי תפתח? מאור, למה אומרים השם שפתי תפתח? אה? בואו תשמעו, כוונה פשוטה, מה צריך לכוון בזה. השם שפתי תפתח. פשט. השם למי פתח את הפה? ריבונו של עולם. אתון היא לא מדברת. מדברת? לא. פתחת לה את הפה. ונתת לה לדבר בשביל להוכיח את בלעם, כי לא רצית שהוא יאבד את עולמו. ככה הגמרא בסנהדרין צדיק. פרק חלק. במשנה, שלושה מלאכים וארבעה ידיעות אליהם חלק לעולם הבא. השם שפתי תפתח. פתחת את מי? את פי האתון. תפתח גם את פי. פי האתון, בהמה לא מדברת, אין לה דעה. לנו נתת דעה, חוכמתכם יותר גדולה מחוכמת המלאכי השרת, אומר הקדוש ברוך הוא, חוכמתם יותר גדולה מחוכמתכם, הוא אומר למלאכי השרת. השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. למה? אתה קובע למי לפתוח את הפה באמת. פתחת את הפה של האתון, האתון דיברה, הוכיחה את בלעם. אז תפתח גם את הפה שלי, שאני אוכל באמת להגיד שבח טוב לפניך, שאני אתפלל באמת לפניך. זה השם שפתי תפתח. כי השם פותח את הפה של כל אחד.
בלי שהוא יפתח, אתם יודעים, מרן החידה כותב דבר עצום ונשגם. אנחנו לא מבינים, יש יצר הרע בברכה, יש בכמה ברכות, באחת מהן מאוד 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 יצר הרע. והרי ברכת אשר יצר, אומר מרן החידה, תקנו אותה מאנשי כנסת הגדולה. תספור, ברוך אתה השם, כשאתה מברך את הברכה הזאת, אתה תראה שיש בה 45 תיבות, זאת אומרת 45 מילים, כמניין אדם. כל סודות הבריאה הכניסו רבנו הארי, אומר בברכה הזאת, אנשי כנסת הגדולה, כל סודות הבריאה בברכה הזאת. ואיך אדם אשר יצר את האדם בחוכמה ובערבו, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גם שולח הודעה, גלוי וידוע. גלוי וידוע, אתה יודע, ריבונו של עולם, אני חייב לשלוח הודעה. בואו תשמעו, בואו תשמעו טוב. כזה כמור, חגידה. אני לא אכנס כרגע לכל הסוגיה הזאת, אבל זה דרשה אחרת, אבל אני רוצה להגיד נקודתית שתבינו. זה הברכה היחידה בעולם שמוזכר בה כיסא הכבוד. גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. אין ברכה שמוזכר בה כיסא הכבוד. תסתכלו בכל הברכות שתקנו לנו רבותינו. יש ברכה שמוזכר בה כיסא הכבוד? לא. אבל ברכה אחת כן, גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. אתם יודעים מה זה כיסא הכבוד? הילקוט אומר בדרך אגב, יש 1008 רקעים, כיסא הכבוד יושב בדיוק באמצע ברקיע 504. זה לא כמו הגמרא בחגיגה זין, אבל כך אומר הילקוט. מה זה כיסא הכבוד? כשאדם אומר גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, הוא מגיע לכיסא הכבוד. אומר מרן החידה, אני מגלה לך סוד, שתדע אותו. הברכה הזאת יש ביצר הרע מאוד מאוד גדול לכולם. אבל תדע דבר אחד. אדם שלא חש בטוב ולא משנה מהחולי, לא משנה מהחולי, כי מי שקובע את הכללים זה הקדוש ברוך הוא. אם אתה מכוון ואומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו נקבים נקבים, חלולים חלולים, שאתה מזכיר גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, תחשוב על פלוני שלא חש בטוב, יש לך כוח להקימו ממיטת חוליו, ולא משנה מה החולי. מבינים מה זה? כמה זה דבר גדול? כמה זה דבר עצום? כמה צריכים את זה? ולכן אדם צריך לדעת. יש ברכות שהן יותר חשובות מהשניות. לדוגמה, בתפילת העמידה, הברכה הכי חשובה היא למינים ולמלשינים על תהי תקווה. לא שומע תפילה, לא סלח לנו אבינו, לא רוצה בתשובה. אומר הרמב״ם, תדע, הברכה החשובה ביותר בתפילת העמידה היא למינים ולמלשינים על תהי תקווה. וכל הזדים כרגע יובדו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יקרתו. אומר הרמב״ם, תדע שזו הברכה הכי חשובה. את האמת נגיד, אנחנו מייחסים חשיבות לברכה הזאת בתוך תפילת העמידה? פחות, נכון? בסדר, יש לי כבר סלח לנו, תשובה, עניינים, טוב, חריגה, מה הקשר פה? אני רוצה בשבילי הודעה, מזכיר את האבות, בסוף הודעה, שים שלום, טובה וברכה לכל עם ישראל, שיהיה שלום בינינו. למינים ולמלשינים עכשיו, זה לא כל כך מתאים, אני אומר, שים שלום. אומר הרמב״ם, תדע, זו הברכה החשובה ביותר שיש, יש ביצר הרע. אתם מבינים? זה אדם צריך לדעת. יש דברים שנראים דברים פשוטים, אבל תדע, הוא גבוה גבוה מאמצענו. שנזכה בעזרת השם לעשות רצונו כרצונו, ונזכה באמת להודות בפשטות, תודה בורא עולם על הניסים והנפלאות שאתה עושה עמנו. לא רק בפורים וחנוכה, שעשה לנו ניסים נפלאות כמו בימים ההם בזמן הזה, אלא כל דבר ודבר. הקדוש ברוך הוא, כל אחד מקבל ניסים. תודה ריבונו של עולם. עשית לנו נס, מאות טילים מעל ירושלים, טיל אחד לא נופל, זה לא נס. זה לא נס. להודות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו לא שמים לב. כל אדם יש לו המון ניסים כל יום, אנחנו רק לא יודעים. האדם לא מכיר בניסו. מי שיש לו את הנס, הוא לא מכיר בניסו. להודות, ריבונו של עולם, תודה על הניסים ונפלאות שאתה עושה עמנו, שנזכה בעזרת השם לגאולת עולמי, בקרוב שממש, בשורות טובות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. דרך אגב, רבותיי, אנחנו ממשיכים בליל שישי, אין לנו בין הזמנים, המצב לא מאפשר, אני אמרתי את זה כבר לפני שבוע,
ולכן אנחנו ממשיכים בליל שישי, אנחנו ממשיכים את השם, את העניין הזה, מ-10 עד 12 בלילה, אנחנו עושים לימוד ותהילים להצלחת עם ישראל וחיילי ישראל, כמה צריכים את זה. השרב של אדם שמגיע כל פעמיים זה כמו תיקון כרת, זה דבר גדול, דבר עצום, שנזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן ואמן.